אז מה קורה חברים? אנחנו פה במיינקראפט סורווייבל. אם אתם לא זוכרים, בפרק הקודם בעצם בניתי את הבית המאלף הזה, השגתי כלים דיימונד, עשיתי מלא ריידים, אז השגתי מלא טוטם אוף רווייב, קלוק וקומפס בקצת אופן. בקיצר, השגנו דברים. והיום אני עומד לעשות אתגר מטורף ש... שחוץ מסייקניק בעוד כמה לא נראה שיקחו את זה על המשחק מיינקראפט. בעצם אנחנו עומדים היום לשחק, אבל אחותי הקטנה בוחרת לי מה לעשות. אלונה, את מוכנה? בואי, לא מצא מה שנשארו איתך. הנה, גידלתי פה ילדה למשך 6 שנים רק בשביל הסרטון הזה. יאללה, לכי. פה, לכיסא שלך. לא צריך לראות אותך. ומה הדבר הראשון שאת בוחרת? מה הדבר הראשון שאת בוחרת שאני אעשה? אלונה, הדבר הראשון אין לי עצמות, זה דבר שני, אין לי פה כלב. אני בשביל הסדרה אסור לי עכשיו להפוך פה קריאייטיב. לא. הנה הבית שלי, אלונה. בניתי אותו בסרטון הקודם, זה לא... צריך מיטה במיינקראפט, חוץ מיטה בתיבה, בפרנס, בקרפטינג טייבל, לא צריך שום דבר במיינקראפט. לא, אין פה חתול ואין לי דג. אני לא רוצה עכשיו לצאת חדשים, אלונה. זה ליוטיוב. תני דברים שאפשר לעשות פה. מה, תחשבי כבר. טוב, בינתיים אני אראה לכם איך הקלוק הזה עובד. לא. אלונה אומרת לי בעצם שעכשיו לא שומעים אותה בזה מזל. מה? אה, כן. דברי הסתברות אותה. בסדר, צריך... מה? בלוקים. מה? בלוק זה כל דבר במיינקראפט. קרינג'! סידרתי קצת את המצלמה, עניינים. טוב, עכשיו אלונה, מה את רוצה שאני אעשה? מה? למה? תשחות? תשחות את אומרת לי? בסדר, אני חפש. זה לא הצעות, זה אבנים. אני לא צריך אבנים. אלונה, יש לי... בינתיים אני צריך נדרייט. מה זה נדרייט? דבר שלוקח שעה להשיג רק אחד. להכין? אין לי אופסידיאן, מאיפה אני אוכל להכין פורטל הנדר? אה, מצאתי אופסידיאן באמצע העולם הרגע. פלונה. טוב, האלונה הזאת כל היום יושבת מול... תקועים! מול משפחות של סרטונים, והיא אף פעם לא רואה איך זה נראה באמת, אז אלונה, ככה זה נראה במציאות אם אתה עושה סרטונים... אלונה! רוצה שנצא למיינינג? די, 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 לא, אל תתנס. בינתיים אני לא צריך... אוקיי. את רוצה שנמצא דיימונדים? טוב. גם המיינקראפט תקוע. טוב, בסדר. בעצם היא אמרה לנו למצוא דיימונד. רגע, אני אעשה גיים רול. שונא את זה. התאורה קטנה וחוזרים. ואנחנו בעצם חזרנו לכם, ולפי מה שאתם רואים פה, אנחנו XYZ 244 בלוקים, גובה 11, וברחנו לספאון 345.420 בלוקים, שזה ממש כלום. אני בקיצר בוא נתחיל לחפש דיימונדים בשיטה קלאסית.
אלונה אומרת לי שהיא רוצה עם בעצם... היא אומרת לי שאני אמצא דיימונד, אז אני אחזור אליה. בינתיים בוא נעשה שיטה של יוטיוברים אמיתיים, לא אחד לא מצליח כל כך כמוני. עכשיו... או... מצאתי פה איירון, זה גם טוב. מה הקטע עם מישהו זה אדום? כי זה איירון אלונה. ברזל. לא, יש אדום בעיר באדום כ... רגע, אנחנו... אוי, כן, פספסנו הרבה בלוקים. פה אנחנו יכולים למצוא דיימונדים? פה? בעצם אלונה הלכה לשחק עם החתולה שלנו, והיא חזרה. טוב, היא מתנהגת כמו טמבלית, היא פשוט יושבת ומסתכלת על כל דבר שיש שם. טוב, אז בוא נחזור המיינים. אתה יכול לומר להם שהחתולה שלנו מתנהגת כמו טמבלית, היא פשוט יושבת ולא סכנות. אלונה אומרת לי להגיד לכם, דבר ראשון, תרשמו לערוץ הזה, אומר. דבר שני, היא אומרת שהחתולה שלנו מתנהגת מוזר. אם אתם רוצים שהיא לא תתנהג... אם אתם רוצים שהיא לא תתנהג מוזר, תרשמו לערוץ. או, מצאנו פה. נגיד, היא רשומה לערוץ שלי. אני באמת רשומה. אין פלא, היא אחות שלי. אני באמת רשומה. לא נגיד... בוא ניקח פה רדסטון. טוב, אלונה צחקה על משהו בעריכה. אוי, צריך לעשות את זה עכשיו רק לפה. פה אנחנו יכולים למצוא דיימונדים. רגע, מתי שאני אמצא מיינקשפט או משהו מעניין, אני אחזור אליכם. טוב, חזר מהמשחק, ואני עדיין אחפש פה דיימונדים שעות! דיימונדים! אומייגש! קריסטלס! אין פלא! טוב, אתם שואלים אותי איך השגתי כלים מדיימונד, פשוט מצאתי אותם מהרצפה. מצאתי את המונחים מהרצפה, מצאתי את כל הדברים מהרצפה, תודה, עכשיו אני מחפש פה עוד דיימונדים. מה נראה לכם ששתיים זה מספיק לי? לא, אני פרו, אני לא נוב. בואו נחפש פה עוד משהו. בואו נהיה אולי כמו בצ'ובי צ'וצ'י. צ'וביץ' עוף לי מהפנים. אתה יכול לומר שאנחנו יכולים להראות את המסעים? לא, זה לא מעניין אותם. ולהם יש גם חתולים, אז מה כאלה? כמעט לכולם, כן, כמעט. אם רואים את הסרטון הזה, אז אני... וגם לא, שהיא תרצה לראות את מצאנה ביוטיוב. ניצנה, יש לה סדרה משלה בערוץ הזה שאני משדר אליו. לא. זה פרטי שלי. גוגל פוינט אמרו לי בפירוש לא לעלות את זה. יוטיוב, אני מקשיב להם. זאת חברה חכמה, הם יודעים מה הם עושים. אני שאלתי פה מלא שאלות, שאלתי לא, סרטון זה הפך ממה שאלונה בוחרת לי לעשות למה, ליתר נכון, המיינינג הראשון שאתם רואים אותי עושה. עכשיו אתם יודעים שאני לא צ'יטר, אני מצאתי דיימונד. אוי, אני עומד עמות? לא, אני לא עומד עמות. בוא נבנה פה בבנייה כמו שהטקסטורה שלי. למען האמת אני לא הכנסתי לשרת הזה אף פעם בגלל שהוא לא חוקי וגם אסור לי, אז יפה, יפה. זוגר דוגר מחשב דברים.
גולד, גולד, זה דבר נדיר מאוד. אתם יודעים שבחיי הקידס פלייס זה הכסף הכי שווה. חוץ ממשואות כמובן שהם הכי שווים. יש לנו את אל המשואה, את אל המישהו ועוד כמה ילדים. בחולי, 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 בחולי. אני אקח פה את כל הרדסונים. ועכשיו מצאתי, אני מרוצה מהמיינינג הזה מאוד. אתם לא יודע, אתם צופים מהבית? לא, אתם צופים מהבית! אוי, ספיידר, פול, פול על אבא. מה הקטע שלו שלא יכול לפול על אבא? עכשיו צהריים, לפי השעון, אני יודע. גם במציאות וגם פה. טוב, מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. יאללה, ביי!